אהלן חברים, מה שלומכם? מדבר אלדר אבני. את הסרטון הזה אני רוצה לייחד בעצם איך לבנות קהילה ברשת, בפייסבוק או בכל אתר אינטרנט אחר. בעיקר איך אנחנו מצליחים להגיע למצב שאנחנו מעבירים מסרים למקסימום אנשים בכל העולם, ויש לנו המון כלים ואנחנו בעצם נעבור עליהם. אז בואו נתחיל. לטובת זה בניתי איזושהי מצגת, שנעבור עליה, וקוראים לה בעצם כיצד לבנות קהילה ברשת, כאשר הראייה שלי בעצם אומרת, זה ככל שאנחנו נהיה חשופים יותר ויותר לרשתות, ואנחנו נדבר על זה, הקהילה שלנו תגדל. הרעיון הוא בסוף שכמה שיותר אנשים יכירו אותנו ואת מה שאנחנו עושים, שביום שיפגשו אותנו ברחוב, יגידו לנו, זה בעולם הבריאות. אני אגיד לך את האמת, אני פגשתי איזה מישהו ואני רוצה לחבר אותך אליו, או שאני החלטתי גם להתחבר לעולם הבריאות, כי יכול להיות שמצא לכם בעיניי מה שאתה כותב. אז פה בעצם אפשר ללמוד את זה. אז בסדר, על מה נדבר בעצם ב-40 דקות, חצי שעה הקרובה? כמו שאמרתי, מה שקורה בעצם חשוב מאוד לבוא ולהיות בגישה של התגברות על המחסומים. אני הולך לסעיף האחרון, ואני אומר שזה משהו שאנחנו ניגע בו בסוף, ואני ארחיב עליו בעיקר, אבל לפני זה אנחנו ככה ניתן ככה איזושהי אינפורמציה ככה כללית על מה זה העולם הזה ואיך הוא התפתח, ובעיקר אנחנו נדבר על השראה, ונדבר על כתיבה נכונה, ומניעה לפעולות ברשת, נדבר על טיפים מעשיים, איך בונים תוכנית נכונה, איך בונים בלוג נכון, ובעיקר אני תמיד אומר, התגברות על מחסומים. אדם שמחליט שיש לו מחסומים והוא לא מוכן להיחשף, התוצאות שהוא יביא, הם יהיו X, ייחשף 50%, יהיה יותר גבוה, ייחשף 100%, התוצאה יותר גבוהה. אנשים אוהבים לעקוב אחרי אנשים שנחשפים. מי שקובע בעצם כמות החשיפה ומה אנחנו חושפים זה אנחנו. אז מה שאני אומר בעצם, מי שלא רוצה להיחשף, יהיה לו קשה להתקדם. אז חשוב בעצם חשיפה. קצת מספרים. אינפורמציה. אנחנו רואים שבשנים 1999, סך הכל היו 100 בלוגים בעולם. וככל שהולך הזמן, אנחנו מוצאים את עצמנו שבכמות הבלוגים עולה, ורואים ב-2016 שיש 250 מיליון, רבע מיליארד בלוגים. כמובן שזה בעולם הפייסבוק זה מטורף, זה לא אומר שמי שלא שם זה לא קורה, אני רואים את זה שהדבר הזה תופס תאוצה מטורפת, ומי שרוצה שיהיה לו בעצם חשיפה ויכירו מה הוא עושה ומה העסק שלו, חייב להיות שמה. זה לגבי מספרים. קצת נושא של צרכי העסק ואושיות כתובות. כמו שהסברתי בהתחלה, יש לנו כמה שיטות, יש לנו אתר אינטרנט, יש לנו בלוג, יש לנו פייסבוק אישי, מקצועי. אני אומר שהצד הבא זה להתחיל לפתוח חשבון בטוויטר ואינסטגרם וגם לינקדין. זאת אומרת, מי שיגיע למצב שבפייסבוק שולט ויוכל לייצר פוסט פעם ביום תוך 3 דקות, כדאי שילך לכיוון טוויטר, אינסטגרם, אנחנו רואים את זה הרבה אנשים שהם סלבים, שמשתמשים בכל החזיתות האלה. אז זה אופציה שחשוב שנכיר אותה. מה לא לשים לייק? בעצם חשוב מאוד להכיר את הגישה הזאת, שגישה היא לפעמים קצת לא הכי נוחה, ואנשים לפעמים אומרים לעצמם, כותבים בואו ככה אתם חולים, שוב אני חולה. מה זה נותן? אז נכון שאתה אולי משתף שאתה טיפוס שאתה לא הכי מושלם בעולם, אבל אנשים סך הכל בסוף לא מתחבר לאנשים שכמובן מחפשים רחמנות. או שרוצו לערוץ 2 יש טילים או יש זה, או היום יום חמישי סוף כל סוף. זה מראה שאתה מתוסכל כל השבוע בעצם, אתה מחפש איך אתה יכול להעביר את השבוע הזה. אז שימו לב. לגבי טריפל לייק, בחרתי לשים פה שקופית שמדברת איך אפשר שהלייקים שלך יגדלו, ואנשים בעצם יעברו אותם עוד יותר. אז
אפשר לכתוב עם הרגשות מוקצנים, באמת לכתוב איזשהו משפט עם הקצנה. סיפורים, אנשים אוהבים מאוד שסיפורים אותך, רושם איזשהו כותרת, משפט, שתיים, זה נחמד, זה טוב, אבל אנשים אוהבים לקרוא, בעיקר אפילו לקראת הערבים, לקראת שבת, יש כאלה שומעים שבת ויש כאלה שלא שומעים שבת, אנשים שכולם פתאום הילדים עוזבים אותם בערב, יש להם זמן של איזה חצי שעה, הם אוהבים לקרוא, וללמוד עלינו וליצור אצלם השראה. אם אני מעביר סיפור עם תובנה, אני אשתף על הכנות ואינפורמציה שאני מקסימלית, אז זה יקדם אותנו. כמובן שאפשר לעשות בלוג, איזשהו פוסט עם טיפים. ראינו אנשים שמספרים על איך הם מכינים אוכל, או על ספורט, או על כל מיני דברים כאלה. כמובן, בכל הפוסט הזה חשוב שיראה איזשהו משהו שהוא קולח, מתנגן, ותהיה התלהבות. כמובן שאנשים אוהבים, אנשים שצוחקים, לשלב חוש הומור, זה חשוב מאוד. אני אומר שכל פוסט חשוב שיהיה בו תמונה. אם אנחנו נוסיף תמונה, אנשים ייצור אצלנו סקרנות. סרטון, אני יכול להגיד מהניסיון שלי, שסרטון, אנשים אין להם סרנות לראות. זה לפעמים דקה, שתיים, אין להם זמן, הם דפדפים, בצורה מהירה, הם פותחים את התמונה, הם רואים עליה, מה עשית, היית בחדר כושר, רצת, ישר רוצים לקרוא מה כתבת, אבל הסרטון אומר, מה, הוא חופר אותנו עכשיו, לא יודעים. אני בדגש, אני אומר על סלפי. כי אם אתה מצטלם על סלפי, אז יש איזשהו קטע של אותנטיות. אני יכול להגיד לכם שלפני, לא מזמן התארח פה מנכ"ל eBay, והוא אמר לאנשים שישבו בקהל, אמר, אני יודע שאני אספר לכם עכשיו הרצאה מאוד משעממת, אבל לפני שאני מתחיל את ההרצאה, אני רוצה לצלם אתכם סלפי, עשה סיבוב, תנועה מהירה, הוציא את הטלפון, תיק תמונה. אנחנו ראינו את אדון חזן, הלך לדונלד טראמפ, ואמר לו, שמע, אני רוצה לצלם לך סלפי. קודם כל, באותו שנייה זה יצא איזשהו לחץ, סערה בכל המשק, והנה, לדוגמה, זה דבר שזה מושך. מה שאני אומר, אם אתם משתפים, כמה אתם כועסים, כמה אתם עצבניים, או כל דבר אחר, איזשהו פירוט פה בעצם, סיפור, פקקים, היה לי היום, הייתי בתל אביב, מישהו חתך אותי, עקף אותי, עצבן אותי, הכרע לי, אתה מספר לכם כמה אתה זעוף, אז בסדר פעם, אחרי זה אני אומר, זה התחיל משהו סיסטמטי, אני אגיד, זה נודי כמה אדם הזה, מה אני צריך להיות קרוב בסביבתו? אנשים אוהבים בסביבה של אנשים שהם חייכנים, צוחקים, חיובים, ואיזשהו קטע של ביצה ותרנגולת, אם אתה יכול שאתה עובד על עצמך להיות חיובי ושמח, אתה עובד על עצמך אולי בהתחלה, אבל אתה הפך להיות אדם נחמד, ואנשים אוהבים להיות בסביבה של אנשים שמחים ומחייכים, והעצבנות לאט לאט עוזבת אותך. אז מומלץ לא לכתוב פוסטים עצבניים. קצת כללי כתיבה. מה הופך סטטוס למבריק? כמובן, אם אני אכתוב משהו אישי, אני אספר סיפור אישי של עצמי, איך התפתחתי, ומה הייתי לפני זה, ואיזה מחסומים היו לי, ואני אחרי זה יראה בדרך איך אני מתקדם, ואני מבוגר ועשיתי דברים שהם עם מחסומים, איזה תובנה הייתה לי. אם אני אכתוב איזשהו סיפור עם ערך, אני עשיתי ככה וככה וככה, וכדאי לכם לעשות את זה ואת זה. כמובן שאם אני אספר איזשהו רגש, אני אספר איזשהו משהו שהוא עוצמתי, שהשפיע עליי וגרם לי להיות ניסר. כמובן, דיברנו על חוש הומור עצמי, לא הולך לצחוק על אחרים, אלא בעצם לשים את עצמך בתמונה, בתוך הפוסט. תמונה רצויה מקורית, אני הדגשתי את זה בתוך סוגריים, לפעמים אנשים מספרים איזשהו סיפור על איזשהו אוכל או משהו, או משהו פוסט, הם נכנסים לכל מיני אתרים בגוגל או באתרים שמספרים תמונות חינמיות כאלה, תמונות מלוקקות, זה נראה מחירתי מדי. זאת אומרת, אם אתה מכין על זה ארוחת בוקר, תצלם את ארוחת בוקר שלך, שיראו את המזלגות, שיראו את המפילים, ומה קרה, תשקיע, תסדר, תעשה דברים יפים. רצת בבוקר, תעשה תמונה על עצמך. אנשים אוהבים אותנטיות, אני יכול להגיד לכם שאפילו אנשים מגיעים למצב שהם פותחים את התמונה ורוצים לראות בצלחת מה אתה אכלת. מידע מיוחד שני, אתם לא מאמינים מה גיליתי אתמול בחוף שינקי, זאת אומרת, אתה שתף, הייתי במקום כזה וכזה, וראיתי ככה וככה וככה, לשתף, ואז אומרים לעצמו, בוא'נה, הוא מסתובב, הוא לומד, קראתי איזה ספר מעניין, ולמדתי ממנו ככה וככה, הייתי בכנס כזה וכזה, למדתי ככה וככה, אני עושה ספורט ואני אוכל ככה וככה. זאת אומרת, לשתף, אנשים אוהבים לקרוא ולעקוב אחריך.
איך לייצר עניין? יש פה איזשהו משפט, חשיפת סודות מקצועיים, משהו שהוא נראה לפעמים הרבה לאנשי מקצוע, שזה לא נראה הגיוני, אבל תורת המשחקים אומרת שככל שנשתף יותר אנשים במה שאנחנו עושים, זה יגרום ליותר עוצמות יותר גדולות. אנחנו יכולים להגיד לכם שבתל אביב היה ברחוב הנעליים, שהייתה שם פעם חנות אחת, ופתאום נפתחה חנות השנייה, וזה בעל החנות חשבה שתלך להיות התרסקות. ועד, ככל שכמות הנעליים שם בעצם גדלה, לכולם את העבודה. איזשהו משהו שהוא סינרגיה, ווין ווין, זה משהו שהוא עוצמתי. יתרה מזאת, אני יכול להגיד לכם שאם תשתפו בחסות המקצועיים שלכם, בצורה מפורטת אפילו, אנשים שיקראו את המידע הזה יתפסו אתכם כמקצוענים, יהיה לכם מוכח חברתית שאתם אלופים, ומשהו שהוא טריק כזה, שהם יגידו לעצמם, בוא'נה, הוא כל כך מקצוען וזה, אני לא מסוגל להגיע לרמה שלו, אולי אני אקח את השירות שלו וזהו. אז זה לגבי סוד מקצועיים, כמה שיותר, אין סיכוי שמישהו יוכל להעתיק אתכם, כל מה שלמדתם עד היום זה מידע מטורף שלמדתם, אי אפשר לסגור את זה בזמן קצר. ואם כן, אז תיצרו השראה ואולי הם יצטרפו אליכם. חשיפה אישית, אמרתי את זה בהתחלה, אם אנשים רוצים לעשות חשיפה אישית על מה שהם כל הם מבשלים, זה מצוין, בסדר גמור. אם לא תהיה חשיפה אישית על האורח חיים שלהם, על המשפחה שלהם, על הבילויים שלהם, על הידע המקצועי שלהם, אז התוצאה תהיה שליש, או רבע או כל דבר מהחשיפה. כמה שיותר לחשוף זה חשוב, ושתתרו ליצור השראה. כמובן, כמו שכתוב פה, אנושיות. כל הזמן לשתף על הצלחות שלכם, על כישלונות, שיראו בעצם שאתם אנשים. אתה הולך לרופא שיניים, אתה סובל על כאבים, והנה אתה משתפר, או שלומד ונכשלת, אנושיות בעיקר. גירויים, כמו שאמרתי את זה מקודם, תמונות, הייתי אומר פחות סרטונים, אבל אם אין לכם ברירה, אז כדאי. אבל אני אומר, זה מתוך הניסיון, זה משהו שקיים, אבל לפעמים בעולם האינפורמציה, זה תלוי גם החברים להשתמש בזה. 2,000 חברים עשינו מה, זה מתחיל לעייף, ואף אחד לא להיכנס לזה. תמונת פרופיל, איכותית ומרמזת על מי שאתה מקצועי ואישי. יש להקפיד על חיוך ולבוש כדי להחליף, וכדאי להחליף מדי פעם. אם יש הרבה אנשים שיש להם פרופיל שנעלם, רואים שקופית של חלקה ואטומה או בצבע חלחל כזה. אתם מכירים את הסיפור של מיץ פטל, שכל היום היה בתוך בבית, ובעצם הוא לא נחשף. לא ידוע עד הזמן, כל הסיפור לא ידעו בכלל איזה חיה זאת, אם זה שפן או ג'ירפה או צב. קודם כל, חייבים שתהיה פה תמונת פרופיל, מחייכת וצוחקת ולבוש הולם, כדי שאנשים יתחילו להכיר אתכם. חשוב מאוד, תמונה מחמיאה, ותיתן המון על מי אתם. אם אתם רוצים שיתפסו אתכם כאנשים ספורט, תתפנו תמונת ספורט. אם אתם רוצים שיתפסו אתכם עם חליפה, כאנשים עסקים, אנשי מחירות, הייתי גם אומר כמובן להחליף מדי פעם, כל איזשהו חודש, חודשיים, תחליפו את התמונה, ומה שיקרה בעצם, תיצרו מצב של התעניינות. תמונת הקאבר, זו התמונה העליונה למעלה, שיש לה רוחב. יש לוודא שהיא קיימת ומשדרת איך אתה רוצה שיתפסו אותך. כדאי לשים שם תמונה של אתה עם המשפחה, אם אתה נשוי, ואם אתה יש לך ילדים, ואם אתה מבלה, יוצא לקמפינג או זה, שיתפסו אותך כאדם שבעצם לא נותן סטטוס עם כותרות, חיים בעוצמה, או איזושהי תמונה של איזושהי אנשים שהם רצים, זה אנשים אחרים. אנשים מחפשים לראות אותך. ואם אתה נשוי, זה אומר שאתה אדם בוגר, ואם אתה בן 40, אז בטח, ואם יש לך 2 ילדים, אז זה אומר על היכולות שלך לגדל ילדים, ואם אתה מחייך ואתה מצטלם ברקע עם איזשהו נוף, אז זה אומר שאתה טיפוס מבלה, אז זה קיים. נושא של מיקוד, וכמו שהזכרתי מקודם, חשוב להביא ערך בתוך הפוסט, ושהפוסט הזה לא יהיה מתבדר. לא להתחיל לספר סיפורים משמאל לימינה, וזה, אני מציע לפני שפרסמים אותו, תקרא אותו 3 פעמים, תן למישהו שאולי יקרא אותו. אם אתה עושה פוסט ארוך כזה או משהו כזה, אני ממליץ שהוא לא יהיה יותר מרוחב אחד שלם, אורך אחד שלם של כל המסך.
אז אם זה לא אין שם שטף או משהו כזה, אין שם מיקוד, אז לא ימשוך למצב של לייקים. עוד רעיונות ככה, הייתי אומר שאפשר לרשום פה ניסוי, באמת, לשתף איזשהו משהו, אם אתה עושה איזשהו טיפים, כמו שהזכרתי מקודם, יש עוד שאלונים, אני צריך להגיע למצב שאני מגדיל את הקהילה שלי. אם אני מגדיל את הקהילה, איך אני מגדיל על ידי כך שיש מתעניינים, יש לייקים, יש תגובות. אז שאלות שאלונים, מה אכלת בבוקר, כמה שעות השנה אתה ישן, האם אתם אוהבים ספורט, אוהבים קצת קצרות או קצת ארוכות, אתם אוהבים, מה אתם אוהבים לאכול, איך אתם אוהבים את החלבונים, אם יש לך פגישות, נפגשת עם חבר בבית קפה, תצלם, או שכל מיני דברים, טיפים מקצועיים, הזכרתי את זה מקודם, לימודים, אינפורמציה, אם אתה קראת איזשהו ספר טוב, תשתף כל האינפורמציה המקצועית שלמדת שם, ואז יש אנשים שהתחום הזה מעניין אותם, אולי הם יקראו ויתחילו לעקוב אחריך. הזכרתי מושג שנקרא סיפורים, אנשים אוהבים לקרוא סיפורים, אתה שם כותרת, סטטוס כותרת אחת, מה שיקרה זה בסדר נחמד, אבל אתה לא מעורר השראה. אם אתה הולך וכותב סיפור, כזשהו סקרנות, יוצא מצב שאנשים מתחילים לקרוא בשקיקה אחריך, אני לא פעם פוגש את אנשים שמגיבים לי, שאני בחיים לא אותם לוחצים לייק, אז אני נשמע ילדה, הרבה זמן אנחנו עוקבים אחרי קוראים את הסיפורים שלך, הפעם אחת להגיב, אנחנו נהנים מהפוסטים שאתה כותב. הייתי בשוק, אנשים שאני לא ידעתי שהם בכלל בפייסבוק. קצת דברים שאני שונא לעשות, אם אני כותב את זה, רשימה כזאת, אני אומר, יש לעשות את זה, זה באמת איזשהו מצב שאתה מושך אנשים, אבל בעיקר חשוב לרשום את הדברים שהם יהיו חיוביים. זה מה שאני אומר. איך לעשות ככה, עצה, אומרת, יש כאלה שהם אנשים מקצועיים בעולם תחום של תזונה, מעולם תחום של ספורט, או מעולם תחום של בילויים. יצאתי לחו"ל, והייתי בפולין, וכדאי לכם, אם אתם רוצים ללכת למוזיאון, כדאי לכם לנסוע במונית, כי זה יותר זול, כל מיני טיפים כאלה. לא בהכרח משהו הרבה יותר משמשל את המקצועי, אלא להגיע לאנשים, להראות לאנשים, שאתה גם מבלה, גם את הילדים, כל זה אתה נותן טיפים, נותן להם עצות, כדי שבעצם ישתמשו בעצות האלה ויתחילו לעקוב אחריך. הרעיון הוא בסוף בבת עיניים ליצור מצליחה אחריך, קהילה שתעקוב אחריך. התהליך בעצם, כמו שאמרתי תמיד מקודם, חשוב להיות מצב שאדם חיובי, וכל הזמן להיות במודעות של מצב שאתה כל הזמן משדר חיוביות, ולא עצבים ולא קריזות. כמובן שאתה רוצה בסוף למשוך אחריך לא אנשים עצבנים, אתה רוצה למשוך אחריך אנשים חיוביים, שאלה זה בעצם אנשים שיהיו בקהילה שלך, ובשלב מסוים הם יהיו לקוחות או זכיינים, או אני לא יודע מה. אז זה מה שצריך לקרות. הרעיון, אנשים רבים מדברים על בלוגים, מסתבר שזאת משימה לא פשוטה, קצת יובל, שמעתי איזושהי הרצאה שלו, כתבתי את זה פה משהו, ככה לא מדויק, אבל זה קיים. יש פה שתי סעיפים שלפעמים אנשים משתמשים בזה, אני לא הכי מתחבר, אבל אני חושב שתדעו שזה קיים. אני אישית בעולם תוכן של ברגע שאתה עצמאי או משהו אחר, אני לא הייתי מחווה שום ביקורת או דעה, בעיקר בטח פוליטית. אני הייתי אומר שאני רוצה שכל האנשים יעקבו אחריי, גם שמאלנים, גם חילוניים, גם דתיים וגם ימניים, אז אני פחות מחווה דעה על אחרים, אני משתף בעיקר, אני שם את עצמי בתוך הקובייה, בתוך הפוסט, אני לא מעביר ביקורת על אחרים ולא דעה על מישהו אחר, לפעמים אולי לעשות איזשהו דעה על משהו שהוא כללי, על תחום ספורט, אבל אני יכול להגיד מהניסיון שלי שברגע שאתה מחווה דעה, אתה מושך אחריך קהילה מסוימת, וקהילה אחרת אוטומטית נעמדת הצידה. אז צריך לדעת איך לעשות את זה נכון, ולהיזהר עם זה. שינוי במחלוקת זה די דומה למה שהיה מקודם, אבל שזה קיים. אני רוצה להרחיב על קטע של מתנה. הרבה פוסטים לפעמים אני יכול ליצור במצב של התעניינות, ואני יכול להגיד לחבר'ה, מי שילחץ לייק, יקבל ממני מתנה על איזשהו משהו,
אני מחלק איזשהו צ'ופר, חוברת, או איזשהו מוצר, או כל דבר אחר, ואני הולך לקחת את זה עוד צעד אחד, ואומר, מי שיכתוב אני, וגם יעשה share, שיתוף לאותו פוסט, ייכנס לתוך ההגרלה של המתנה הזאת. מה אני מרוויח שאני כותב share? מה שקורה שכל החברים שלו, אוטומטית גם רואים את זה, ועל הדרך אני מגדיל את כמות הקהילה שנחשפת אליי. אז זה חשוב, תמיד בכל מתנה שרוצים להעניק, לכתוב גם share וגם תגובה, לרשום שאני מגיב, רק רוצה, ולכתוב שיעשה share, ואז בעצם הוא נכנס לתוך המשחק של המתנה. זה חשוב. הזכרתי את זה בהתחלה, חשיפה. סיפורים אישיים, לספר כל הזמן לדרך שאתה עובר, איך המסע שהתחלת היום, מה עובר עליך, אם דוגמה, גרת בכרמל והייתה לך שריפה, והנה עכשיו עברנו למקום חדש, וצבעו לי את הבית, והנה עברנו לבית חדש, והילדים עכשיו הוא בית ספר, והנה חופש, ואנחנו מרוצים ומאושרים. לספר, אבל התחלתי ללמוד, ועשו קורס כזה, אנשים רוצים להתחיל לעקוב אחריך וללמוד ממך. אנשים מתחברים לסיפורים, הגדילו את הסיפורים שלכם כמה שיותר, עוד סיפורים ועוד סיפורים ועוד סיפורים, תנו השראה, כוח ותובנות. זה חשוב. פרגון. זה שריר שאצל הרבה אנשים הוא לא מיומן. זה משהו שהוא חשוב לטפח אותו. כל פעם שאתה נכנס למישהו או משהו, אנשים כותבים אלוף, או כל הכבוד. זה סוג של פרגון. אבל אם אתה מוסיף שם איזשהו עוד משפט, אומר, כל הכבוד אותך, אתה מדהים, אני רואה שאתה כישרוני, וכל הכבוד להצלחה שלך, אתה מפרט יותר מה הכוונה לכל הכבוד, אז זה נראה פרגון יותר עמוק. ואם אתה עושה פרגון של איזה משפט 2 או 3 אפילו, אז זה עוד יותר עוצמתי. כמובן שחשוב לתייג במהלך הפרגון את האדם שאתה בעצם רוצה שהוא יקרא את הפרגון. זאת אומרת, עושים שטרודל ומקלידים את השם הפרטי של האדם, ואז מה שקורה, הפייסבוק פותח קישור עבור אותו אדם שרוצים לפרגן עבורו, הוא מקבל התראה, וגם זה משפיע על הקהילה שבעצם הוא חלק ממנה. אז כאן התכוונתי לאדם המדובר. לינקים, תייגו. כל דבר שמוזכרים בפוסט שלכם, רצו לתייג. אומרת, אתה אומר, תודה רבה לחבר שלי יעקב שמוליק, ותתייגו אותו. ומה שקורה ברגע שאני בעצם מתייג אותו, כל הקהילה שלו בעצם רואה את זה, הוא מבסוט שאני מפרגן לו, כי הוקרה זה דבר חשוב מאוד, ואתה יוצא מצב שהאווירה לא גודלת כל הזמן. יותר מאוחר אפשר לעשות קישורים לדף העסקי שלכם, או לערוץ היוטיוב, כמה שיותר קישורים ולינקים בתוך כל פוסט, העוצמה של הפוסט הזה גודלת, והקהילה בעצם מתרחבת. הרבה אנשים כותבים איזשהו סיפור, ויש כאלה, אני מכיר כבר אנשים שכבר התקדמו צד אחד, וכותבים סיפורים יפים, נותנים אינפורמציה. אני, מתוך הניסיון שלי, אומר שחשוב שיהיה איזו כותרת עוצמתית, ואז איזשהו רווח, ואז את הסיפור. אם הכותרת תהיה עוצמתית, מסקרנת, מזכירה איזושהי סיטואציה מסוימת, לא יותר מ3-4 משפטים, נפל על משהו, ירדתי מהפסים, אני לא יכול יותר, אתם חייבים להקשיב, זה משהו שהוא מסקרן. ואז אנשים יראו שילוב עם התמונה ביחד, שהיא תהיה מסקרנת פלוס כותרת, אנשים ירצו לקרוא את הסיפור, למרות שאולי טיפה יהיה ארוך. ואז כתוצאה מזה אתה מתחיל לחקור מי הקהל שלך, אם אתה מחלק את זה לפי נושאים, פעם ספורט, פעם בילויים, פעם לימודים, פעם קורסים, פעם הנאה לפעולה, אתה מתחיל לראות שהכמות הלייקים בכל מקום, זה אנשים שונים. אתה חייב להתחיל להכיר סביבך מי זה המתעניינים שלך, וליצור מצב שבתהליך החקירה הזה, אתה תדע איך לעמוד בציפיות שלהם. ואז כל אחד, מה הוא מתעניין, ותדע לספק את הסחורה בהתאם. הזכרתי את זה מקודם, כתיבה עסיסית, בתוך הסיפור שאתה כותב, חשוב שתהיה כתיבה עסיסית כמה שיותר, וכמה שתהיה קולחת. חשוב שלא תהיה מצב למלות דפים על דפים בלי סוף,
זה יהיה מתיש, ואנשים יפסיקו באמצע. הסטטיסטיקות אומרות בין 500 ל-700 מילים, אני הייתי אומר לכתוב את כמות ההקלדות במשפטים במסך אחד. שמי שפותח את זה, הוא רואה את זה במסך אחד, שזה נכנס כל המלל, הוא אומר לעצמו, טוב, זה בסביר לקרוא, והוא ממשיך לקרוא. ברגע שהוא מתחיל לגלגל לעוד לירידה למטה, אז הוא אומר שזה עצמו לא נורמלי, זה כמו חוזה לדירה, הוא כנראה יכול להתעייף. תלוי כמה שהוא סקרן עבור אינפורמציה שלכם, אבל ככה תחשפו אנשים שהם חדשים לכם. תמונות, אני הייתי אומר תמונה אחת תמיד, במכתבים אומרים ששתיים, שלוש תמונות, אני יכול להגיד לכם שאני מעדיף תמונה אחת, ולמה תמונה אחת? כי אם אתה שם שתי תמונות או שלוש תמונות, אני מוצא את עצמי לפעמים שאחת מהתמונות פתאום יוצרת סכנות גבוהה יותר, ואז היא מתחילה למשוך תגובות אי ספציפית, ואי לייקים ספציפית, והיא מתחילה לקפוץ למעלה, והיא מתנתקת מהפוסט. והפוסט והתמונות האחרות נדחקות למטה, ואני מוצא את עצמי אחרי 24 שעות, פתאום אני רואה, התמונה מלאה בתגובות ולייקים, ואף אחד בעצם לא הבין מה היה המסר בפוסט. אני חושב שזה סתם איזושהי תמונה על תזונה או על ספורט, ואין שם שום ערך מוסף, חוץ מזה שאני אקסטפה, אולי אני לבוש עם איזשהו מכנס או קצת מסעדה. יש איזה טריק לעשות איזשהו קולאז', לשערף שלושה תמונות ביחד, או שתיים לקולאז'. החיסרון בקולאז' זה שאי אפשר לשחק עם התמונה, מי שלוחץ עליה, יש לי אנשים, זה לא נראה לכם הגיוני, אבל אם אתם מעלים תמונה אחת, אני מבטיח לכם שיש אנשים שפותחים את התמונה ועושים זום אין, לראות איזה סוג אופניים יש לכם, לראות איזה חולצה לבשתם, לראות איזה סמלה קניתם, לראות ליד מי הצטלמתם, מי זה בן אדם, כדי לראות אותו יותר טיפה לעומק. אז בקולאז' זה יותר מסורבל, כי התמונה קטנה והיא פחות. חשוב להתרכז בתמונה שיהיה אחת, ושאם אתם רוצים לשתף עליכם, אז תצלמו את עצמכם, אל תצלמו את הנוף. סרטון וידאו הזכרתם מקודם, פחות עובד, אבל זאת שקיימת. ויראליות, נושא שהוא ממש חשוב. אני משתמש באמוג'י, ואנשים לפעמים אומרים לי, אלדר, שהגעת אותנו וזה, זה הרעיון. ברגע שיש צבעוניות בתוך הפוסט, עם אמוג'י שמתאימים לתוך מתנגנים תוך כדי הסיפור, אם יש מטרה, אתה אומר מטרה, אז יש ציור של מטרה, אם אתה אומר פתאום רצים, אז אתה רואה סוס, ואם אתה אומר אני גולש, אז רואים תמונה של גולש. הצבעוניות הזאת גורמת, והשילוב הזה, גורם למשיכת תשומת לב, ומעלה את הוויראליות ב-30%. לא נראה הגיוני, אבל זה עובדות. הזכרתי מקודם נושא של לתייג אנשים בתגובות, כמה שיותר לתייג. הזכרתי גם להגיבו בצורה מפורטת ומפרגנת, משרת את המפרגן כאדם עם נתינה ביכולת התבטאות. אם אנחנו נכתוב אלוף, יגידו לעצמנו, כל הכבוד. אבל אם אני רושם פרגון שהוא עונים 5 משפטים בשפה יפה, אתה מרוויח שקודם כל רואים עליך שאתה אדם אינטליגנט, ביכולת התבטאות יפה יש לך, 2, הבחור שמקבל את הפרגון אומר לעצמו איזה מדהים, בן אדם, כל הכבוד שהוא מפרגן לי, ו3, כל החברים שהגיבו באותו פוסט, ואתה הגבת בתוך חלק את התגובות, הם קוראים את התגובה שלך ומבינים שעומד מולם מישהו שהוא עם יכולת נתינה גבוהה, הם גם ירצו כנראה להיות חברים שלך ויבקשו בחשת חברות. לפעמים אני מוצא את עצמי, אנשים שאומרים, מתחילים להתנצח עם איזה מישהו בתוך התגובות. מיותר, חברים, מיותר, מלחמה, אין לא מביאה שום ניצחון לאף אחד. תמיד יש לנו להגיב בחיוביות. חוץ מזה, אם יש תגובות שליליות לפעמים, אני אומר, תראה איך הוא דיבר, איך הוא הקנית אותי שם. אל תתבלבלו, זה מצוין, כי זה גם תגובה שזה מקדם אותך בווירליות. ו2, יש אנשים שהם דוממים והם שותקים והם חושבים כמוהו. וכל הדומם הזה לא מביע דעתו, ואתה צריך להבין שהפוסט שלך אולי היה לא מפוקס מספיק טוב, יצרת מצב של שליליות. אז כדאי להגיב אליו בחיוביות, ולהגיד לו, שמע, צודק, אני אקח את תשומת ליבי, אני אלמד מזה, או תודה רבה לך, או אתה גדול, אני אוהב אותך, ולהמשיך הלאה, אם זה לא מתחבר לסט הערכים שאתה מסכים איתו, ותמשיך הלאה, ויכול להיות מצב שהוא, אחרים יגידו לעצמם, תראו את זה, איך הוא, למרות שהוא הקנית אותו, הוא יגיב בחיוביות, ויתפסו אותך כאדם רגוע. וזה שרצה למצוא אותך אש, יכול להיות שגם ימשיך לעקוב אחריך, כי הוא יגיד לעצמו, וואלק, כל הכבוד שהוא לא יתעצבן ממני. ממשיכים בווירליות,
וזה בעצם נושא של טכנית, מה אני מצפה ואיך אני ממליץ לאנשים לעבוד בשוטף, אחרי שהם בעצם כתבו פוסטים במעטפת. אני ממליץ שכל אחד שהגיעו לך, תפתח את התגובה באותו רגע, תברר מי זה, או כל אחד שלחץ לך לייק, תברר מי זה, אוטומטית תיגש אליו ותלחץ לו על גם לייק. לפחות 10 חברים על לייקים אצלם בפרופיל. כנ"ל תגובות, זה כבר שלב יותר גבוה, אם אתה מגיב לכל אלה שהגיבו לך או לכל אלה שלחצו לך לייק, בפרופיל שלהם, אתה מצליח להעיר אותם. ומה שיקרה, יש לנו אפשרות להוסיף חברים חדשים כל פעם. אם אני אדם שאני מטפל לטורופט, ואני כל הזמן מחפש מטפלים, אז זה לא הרעיון. הרעיון הוא, אם אני מטפל, אני צריך לחפש טייחים. אם אני ספורט, אני צריך לחפש אנשים משוק ההון. אם אני איש מחירות, אני צריך לחפש אנשים שהם, אולי אנשים שאוהבים לבטל בחו"ל. לחפש אנשים שהם לא חברים שלך, לא אותו סוג, אותו גישה, אותו מחשבה, כי ככה מרחיבים את מעגל האנשים, ופעם שמעתי משפט כזה, מאחרי כל זירו יושב הירו. זאת אומרת, אתה לא יודע מי תפגוש היום, כי מאחריו יש לו אולי צבא שלם של הירואים, שהם יכולים לעזור לך ולהתקדם, ואתה ביחד איתם יכול לעשות קהילה שהיא מדהימה, ולהגיע להישגים. בחו"ל אני יכול להגיד לכם שעושים לפחות 3 פוסטים ביום. כדאי להתחיל לפחות בפוסט אחד ביום. שנשתף שם על משפחה, בילויים, ספורט, עסקים, מקצועים. הייתי אפילו מחלק את זה לפי כל יום נושא אחר. כל יום נושא אחר, צריך לסדר ביומן, וכבר שפוסט אחד העלית, כבר לחשוב מחר על הפוסט הבא, ועם תמונה לחשוב, זה נראה לכם אולי משהו טבעי, אבל משהו שהוא מתוכנן. גם הסיפור יהיה. הוא לא תמיד יכול מתוכנן, אפשר תמונה על הדרך, הייתי בספורט, רצתי בום, מעלה תמונה, אבל צריך שיהיה שם הערך. אנשים ייחשפו לאישיות שלך, רק על ידי כך שאתה תפיץ על בסיס יומיומי, תעשה פוסט פעם בחודש, אתה לא שקוף, לא סופרים אותך, אבל אם תעלה פוסט כל יום, יש סיכוי שחלק מהאנשים ימחקו אותך ויעזבו ויתנתקו, זה בסדר גמור, כי כנראה שגם לא יקנו את המוצר ממך. אבל לא זה אנשים שהתחילו להצטרף אליך לקהילה ויעקבו אחריך והם יענו, והפוסטים שיראו אותך כל יום, אתה תייצר שלהם לעבור השראה. קצת טכנולוגיה, טכניים, ככה אני הייתי אומר, חשוב, כל מקום שאתה נמצא בו, תבצע צ'ק-אין לפוסט, כי ברגע שעשית צ'ק-אין, כל האנשים שהיו באותו אזור ועבדו, אני אומרת, אתה עושה צ'ק-אין, דוגמה, סתם בקפה, נתניה, אז כל החברים שהם, יש שם איזה 1,000 לייקים, חברים בקפה הרצליה, אז הם גם רואים אותך שעשית צ'ק-אין, ויש סיכוי שתהיה שם אינטראקציה איתם. היית נסעת לטיול בכנרת, צ'ק-אין, אנשים שבכנרת שעשו טיול באותו 100 יום שזה נפתח שם במקום, הם יחשפו. ישבת בבית קפה במסעדה, היית בקולנוע, היית בכנס, היית כל מקום. צ'ק-אין זה חובה. העלית פוסט בשעה 10 בבוקר, מצוין, אני לא הייתי מגיב, נותן לחברים שלך שיגיבו וירימו את הפוסט. אני ממליץ תמיד להיכנס בשעה 12 בלילה, בשעה 8 בערב, להתחיל להגיב לאנשים לפי הנון שהסברנו, כדי שהפוסט הזה בעצם ימשיך לטפס עד 12 בלילה או למחרת. הפוסטים שמנעה לפעולה ממש והם רוצים שממש יהיו לנו תוצאות מהם, אפשר לעלות בימי חמישי, ושוב בשעה 8 בערב מעלים אותם, אני הייתי ביום שישי למחרת בשעה 5 נותן תגובות, חצי מהאנשים מגיב להם, ויוצא לשבת שקטה, לא נותן לאף אחד יותר עבודה בתוך הפייסבוק, במצב שוב מגיב לכל האנשים שהגיבו לי על הפוסט, ויוצא מצב שאני סוחט את הפוסט הזה למקסימום תגובות. זה לגבי יום חמישי, אפשר גם באמצע שבוע. לא כדאי לעשות המון הנאה לפעולה, כי מה שיקרה בעצם, זה התחיל להעיף את האנשים. טיפים נוספים, קצת שיתופי פעולה בין חברים, פוסטים אורחים, צבעים. זהו, בסך הכל, זה מה שאני אומר, חברים, בהצלחה לכולם, זה כל הפוסט שאני בעצם מדבר עליו, ואני
אני יכול להגיד לכם, בזה אני מסכם, ואם יש למישהו שאלות, אשמח לענות תמיד, ואשמח לעזרה עם האנשים, תמיד אנחנו זמינים, ושיהיה לנו בכיף, ומקווה שזה עזר לכולם, ואם יש למישהו שאלות, אני אשמח לענות בפרטי. וכאן אלדר אבי, ושיהיה לכם המשך הצלחה ועשייה ברוכה, וניפגש בסרטים הבאים.